כל אחד אוהב בימי הקיץ להתאמן, להגיע למכוני כושר, קצת לרחוב, לעשות ספורט, הליכה, לאכול טוב, ולהזיז את הגוף שלנו זה בריאות, כמו שאומר הרמב״ם. אבל צריך לדעת שהבריאות היא לא רק בגוף שלנו, אלא גם בנפש. הנפש שלנו היא צריכה עבודה. הנשמה שלנו צריכה עבודה. וכמו שדוד המלך אומר בתהילים, האמנתי כי אדבר. כמו שאדם משקיע בגוף שלו, משקיע באוכל שלו, לאכול טוב, להתעמל, שזה דבר נפלא, אומר דוד המלך, גם באמונה צריך להתאמן. אדם צריך לעשות לעצמו תוכנית אמונה, וכמו שהוא משקיע בגופו, ככה להשקיע בביטחון ואמונה בקדוש ברוך הוא. אדם שיפסיק להתאמן גופנית, ויפסיק לשמור על אכילה נכונה, הוא מיד ישמין וירגיש עם עצמו לא טוב. אותו דבר באמונה. אם אדם לא ישמע שיעורי תורה, אם אדם לא ילמד אמונה, אם אדם לא ידבר אמונה, זה יעבור לו וזה ייעלם כלא היה. כל יום אומר דוד המלך, האמנתי כי ידבר. על ידי שאדם ידבר, אמונה זה בלשון להתאמן. להמשיך להתאמן, להתאמן, להתאמן. כל סיפור, כל דיבור, כל דבר שאדם מדבר, אמונה זה מחזק אותו לפני שהוא מחזק את הכלל. על ידי זה, בעזרת השם, נזכה לביטחון ואמונה בקדוש ברוך הוא, ונזכה לכל הישועות, אמן כן ירצה.